עכשיו אני שמח וגאה להזמין לבמה את נועה קירל. לפני שאני ממשיכה בדיקת הרענות קטנה, צד ימין, מה שלומכם? אתם איתי? צד שמאל, איך אתה? מה שלום האמצע שלנו? אוקיי, אוקיי, אני רק בודקת שכולם כל הזמן באנרגיות. אנחנו ממשיכים, אני צריכה להתחבא עם קצת חולון. בוא נראה, את הידיים שלכם, באתי. עוד איזה עידוד אחד ככה חזק, לנועה. מה? אפשר לתת פליי בבקשה? Thank you.
עוד דקה. Oh.